מחלת האסתמה הינה מחלה כרונית השכיחה בקרב ילדים ומבוגרים, ובאה לידי ביטוי בהתקפים של שיעול וקשיי נשימה. הגורמים למחלה הם רבים, כאשר למעשה מדובר בשילוב של גורמים תורשתיים עם גורמים סביבתיים, כמו אלרגיה, חשיפה לעישון, זיהום אוויר ועוד. על הגורמים למחלה, מאפייניה ושכיחותה, בסרטון הבא. אסתמה היא מחלה כרונית שכיחה מאוד בעולם המערבי. היא קרויה גם גנחת הסימפונות או קצרת בעברית. המחלה תוקפת כ-300 מיליון איש בעולם. מעריכים שכאחד מ10 מבוגרים סובל מתסמינים אסתמטיים, וכאחד מ3 ילדים בגיל הרך יסבול מתסמינים אסתמטיים. התהליך שגורם לאסתמה הוא תהליך של דלקת בסימפונות או בדרכי האוויר. כתוצאה מתהליך דלקתי זה, מגיעים לעבר המטרה, לסימפונות, תאים דלקתיים, ומשחררים חומרים הגורמים לבצקת, להיצרות ולהתכווצות של השריר החלק בסימפונות. אותה היצרות של דרכי האוויר גורמת לתסמינים אסתמטיים שהם בעיקרם שיעול, צפצופים ודרגות שונות של קוצר נשימה. אסתמה היא מחלה מורכבת וקיימים גורמים רבים לאסתמה. ישנם גורמים גנטיים, כך שבמשפחה שיש אימא אסתמטית, יש יותר סיכוי לילד שיוולד לפתח תסמינים אסתמטיים. יש קשר ברור לאלרגיה, ובמשפחה שיש מחלות אלרגיות אחרות, או כאשר לילד יש תסמינים אלרגיים אחרים, כמו נזלת אלרגית, או אטופיק דרמטיטיס המכונה גם אסתמה של העור, יש לו יותר סיכוי לפתח אסתמה. יש קשר לסביבה שבה אנחנו חיים, לעישון סביבתי. עישון גם גורם לעלייה בשכיחות התסמינים האסתמטיים. המחלה גורמת לתסמינים אסתמטיים כאשר יש חשיפה לווירוס, כאשר יש מאמץ כמו ריצה. כל הגורמים האלה גורמים לתסמינים אסתמטיים. המחלה שכיחה יותר בילדים שנולדו פגים, בילדים שיש להם משקל יתר, בחשיפה לזיהום אוויר ולעישון. רוב המבוגרים האסתמטיים ימשיכו לחוות תסמינים אסתמטיים לאורך החיים שלהם בדרגה זו או אחרת. כאשר מדובר על ילדים קטנים, יש סיכוי לא מבוטל להחלמה מהתסמינים האסתמטיים. ההחלמה קורית בעיקר בילדים שאין במשפחה שלהם רקע אלרגי, וכאשר התסמינים האסתמטיים מופיעים בעיקר בעת מחלות חום, לילדים אלה יש סיכוי גבוה להבריא מהאסתמה. רוב ההבראה של האסתמה מתרחשת עד גיל 3, חלקם עד גיל 6, כאשר האסתמה נמשכת מעבר לגיל 6, הסיכוי של החלמה הולך ופוחת עם הזמן.